בדיוק, שפת, מצפת, שפתית, היא נשמרת בלי סוף. זה גמינה לקירות, זה אפייה, לבישולים, הכל מכל עושים איתך. והיום התחלנו לעשות עוד כל מיני סוגים. מוזמנים פתאום, אם בא לכם לקחת, לא צריך מקרב, אפשר לקחת. הכל מכבשים פה? עשים מכבשים. איזה כבשים? מה שאתם עושים, יש לנו גם פריד, אז אם אתם עושים את זה. יש הרבה סוגים, הרבה מינים. בואו. רגע, אני אשים לכם קצת איתם. לא אותם?